ויקח קורח בן יצהר בן קהת בן לוי ודתן ואבירם בני לאב ואון בן פלט בני ראובן. אין פועל או מושא תוצאה מהמילה הזאת, ויקח קורח. את מה הוא לקח, איך הוא לקח, מאיפה הוא לקח. ויקומו לפני משה ואנשים ובני ישראל 50 ו200 נשיאי עדה קריאי מועד אנשי שם. וכל הקבוצה הרחבה הזאת, שמבחינת היותם בעלי תפקידים בראש הפירמידה הרוחנית של עם ישראל, ויקהלו על משה ועל אהרון ויאמרו עליהם, רב לכם, כי כל העדה כולם קדושים, ובתוכם השם. והנובע מכך שכל העדה כולם קדושים, מדוע תתנשאו על קהל השם? וענת ההתנשאות היא נובעת מכך שכל העדה כולם קדושים. הרגע שמדובר על מושג הקדושה, וממילא על הכוונות של המושג הזה, על דרכי הפיתוח שלו, דרכי היישום שלו, התורה מתחילה לברר באיזה קדושה מדובר. לפי חז"ל, הטענה או האמירה, כל העדה כולם קדושים, זאת בעצם אמירה שנעוצה באמונה הגדולה במעמד הר סיני. אמר קורח, כל העדה כולם קדושים, כולם היו במעמד הר סיני. כולם שמעו את המילים, אנוכי השם אלוקיך ולא יהיה לך. אז למה אתם, משה ואהרון, עדיפים? או כל חלוקות התפקידים שאתם רוצים לעשות בישראל? ולכן השאלה היא, מדוע תתנשאו על קהל השם? על זה אומר הירושלמי, אמר רב, פסקה 5, רב אמר, קורח אפיקורסי היה. ומה הגדרת האפיקורסות? בסוף הפסקה הזאת, באותה שעה אמר קורח, שורה רביעית, אין תורה מן השמיים, ולא משה נביא, ולא אהרון כהן גדול. אדם אומר, כל העדה כולם קדושים. אז למה אתה רב אומר, קורח אפיקורסי? קורח נקט שאין תורה מהשמיים. כל העדה כולם קדושים על פי מעמד הר סיני, אז הבן אדם כן מאמין, וזה אפילו טענתו, שהתורה ניתנה מהשמיים. אלא. וזאת השאלה הגדולה שאשתו של און בן פלט שואלת אותנו. תגידו, כשאתם קוראים את המילים בפרק ט"ו והייתם קדושים לאלוהיכם, כשאתם קוראים בפרק ט"ז את המילים כל העדה כולם קדושים, מה זה קדושה? תגידו מה זה. לכן היא אומרת, אני יודעת שהם קדושים, אבל מהי קדושתם? היא חיצונית. הם יודעים שכל העמדה עמדו בהר סיני. הם אפילו יודעים מה נאמר שם. הם יודעים. אנוכי השם אלוקיך ולא יהיה לך, לא ימחרים על פניי. אבל למשל, האם הם יודעים שבהר סיני ניתנה המצווה האומרת לא תחמוד? אתה בעל תפקיד מסוים, אל תחמוד תפקיד אחר. נכון שהדוגמאות שם ב10 דיברות הן דוגמאות בכיוון מסוים, אבל זה דבר מאוד כללי. למשל אבן עזרא אומר, איך אפשר לצוות על חמדה? הרי אם אתה זורם עם הנפש שלך, וכרגע הנפש שלך חומדת, מה תעשה? תבלום את הנפש? זה לא כך מקובל בעולם המודרני. אז מה התורה מצווה, אומר אבן עזרא? לא תחמוד, זאת מצוות האמונה. כלומר, אתה כל כך צריך להאמין שיש בורא, ויש מי שמכוון את החיים, ויש מי שמשגיח עליהם. ומתוך כך, החפץ הזה שנמצא אצל רעך, הוא לא צריך להיות אצלך. זה כמו לומר מעין אפיקורסות. אתה קורא
אורך אפיקורס. למה? מי התיר לך לרגום באבנים במחלוקת שלך? מי התיר לך בגלל הכוונה שלך שאתה אומר, כולנו היינו במעמד הר סיני, כולנו קדושים? מי התיר לזרוק אבן? זה לא משנה בשביל איזה נושא. זה אומר שהכל הולך לפי הסובייקטיביות שלך, לפי הנטיות האישיות שלך. איפה האמת? האמת, לומר עליה, שהיא ניתנה למשה בסיני, וכל העדה שמעו, זה לא מספיק. השאלה הגדולה של האמת זה לא רק מאיפה היא הגיעה, אלא עד לאן היא צריכה להגיע. איזה תחום בחיים צריך להיות בנוי מתוך מעמד הר סיני? ממילא, אם אתה בדיבור על הקדושה הגעת למצב שהחולקים עליך, אתה רוגם אותם באבנים, משמע אתה רוצה שהאמת תשרת אותך. והאמת הרוחנית תעשה לך חוויה רוחנית. ואילו האמת של אלוקים זה אתה משרת האמת. המחלוקת, מתי היא עוברת להיות לא לשם שמיים? כשהיא עוברת להיות ניגוח אישי.